שלום, אני ראובן ממטל פתרונות מחשוב מתקדמים, ובסרטון הזה אני רוצה להראות את התכונה Nearest Distance, המרחק הקצר ביותר בין שני פריטים בבריקסקאד גרסה 20. אם לדוגמה יש לנו שרטוט שבו יש שני גופים תלת ממדיים, ואני רוצה לדעת מה המרחק ביניהם, כל מה שאני צריך לעשות זה רק לבחור את הראשון, לבחור את השני, וקיבלתי את המרחק הקצר ביניהם. אם אני הולך לסרטוט שהוא בעל פריטים דו-ממדיים, ואני בוחר למשל את המלבן הזה ואת האליפסה, קיבלתי את המרחק הקצר ביניהם. בחרתי את העיגול ובחרתי את הקו, קיבלתי את המרחק הקצר ביניהם, בין קו לקו, אותו דבר. אבל, אם אני רוצה לדעת יותר מאשר מרחק הקצר ביניהם, לדוגמה, אני חוזר לסרטוט התלת-ממדי, ואם אני הולך לגלגל השיניים, לסטינגס, ואני הולך לתכונה שנקראת Nearest Distance, אני רואה שכאן התכונה הזאת מופעלת, אבל יש לי פה עוד שלוש אפשרויות, להראות על ציר X, להראות על ציר Y, ולהראות על ציר Z. אני אסמן את כל שלוש אפשרויות שלא היו מסומנות עד עכשיו, ואני אסגור. כעת, כשאני בוחר את האובייקט הראשון, ואחר כך את האובייקט השני, אני מקבל לא רק את המרחק הקצר ביניהם, אלא גם את המרחק על ציר Z, על ציר Y ועל ציר X. איך אני יודע מה הם כל אחד מהצירים? לפי הצבעים. אדום, אני רואה כאן ציר X הוא אדום, הכחול הוא ציר Z, והירוק הוא ציר Y. אבל זה לא מספיק. כאשר אני רוצה לשנות את המרחקים האלה, אני יכול למשל לבחור את ה-90 שעל ציר Z ולשנות אותו ל-120. Enter. המרחק ביניהם השתנה לפי מה שקבעתי. אני רוצה לשנות על ציר Y. אני אבחר את הציר האדום, ואני אכתוב כאן 50. והמרחק השתנה על ציר X, וכמובן אותו דבר לגבי המרחק הקצר ביותר, שבו אני אבחר את ה-143, ואני אשנה אותו ל-170 למשל. וגם הוא השתנה. אותו דבר גם לגבי אובייקטים דו-ממדיים. בחרתי את הקו הזה, בחרתי את הקו הזה. ציר X, ציר Y, כאן ציר Z לא מופיע מפני שזה דו-ממדי, ואני רוצה לשנות כאן את ציר Y, הירוק, ואז אני כותב פה 35. מי האובייקט שזז? איך אני יכול לדעת את זה מראש? זה תמיד יהיה השני שבחרתי. כלומר, אם אני בוחר את זה ראשון ואת זה שני, ואני משנה עכשיו את המרחק הקצר ביותר ביניהם ל-90, מי שזז זה השני שבחרתי. קל, יעיל ונוח מאוד לשימוש, חוסך הרבה זמן. להתראות בסרטון הבא.